היי, נעים מאוד, אני מאיה. מקווה שעד עכשיו ניצלת את החופש. זמן מאוד חשוב לגוף ולנפש. מקווה שניצלת את הזמן לבלות, להיות עם חברות, לעשות קצת חסדים, להתנדב, קצת ללמוד, להיות קצת בטבע, לנשום אוויר. אבל כן, גם לחופש הגדול מגיע הסוף. אחרי כל סוף מגיעה התחלה חדשה. התחלת כבר להתארגן, להתכונן, ותכננת איך את הולכת לחלק את הזמן, במה את רוצה להשקיע יותר וכמה, ואיך לשדרג את תעודת הבגרות. בשביל זה אנחנו כאן. בבית הספר מגוון מגמות, פיזיקה, ערבית, מידע ונתונים והיסטוריה. בבית הספר מגוון קורסים, תוכנית סייבר לבנות, וכל זה עוד לפני שאמרנו מילה על התכנים המרתקים, על הרחבת הדעת והחוויה הלימודית והחברתית. אז אם את בעניין, זה הזמן לפנות לרכזת באולפנה ולהירשם לאחת מתוכניות בית הספר ההיברידי הרשתי. כן, זה עדיין אפשרי. ההרשמה פתוחה באתר, בעזרת השם עד לסוף השבוע הראשון ללימודים.